אהלן, קוראים לי נחום. בסרטון הזה אני מדגים שימוש בדוח Power BI בסיסי שאני יצרתי אותו לצרכי ההדגמה. לפני שאני מתחיל להציג את עצמי בקצרה, אני בגיל 36. יש לי ניסיון בביצוע אנליזות וויזואליזציה וגם בפיתוח ווב. הדוח שלי הוא מבוסס על הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לשנת 2024. הדוח הזה כולל התפלגות של הנתונים של הגילאים עבור הנפות והמחוזות השונים במדינת ישראל. במסך הראשון ניתן לראות התפלגות הנתונים לפי הנפות השונות. באמצעות זה שאני מקליק על הנפה אני יכול להציג את הנתונים של התפלגות הגילים באותה מפה. לאחר מכן אני יכול לצלול לנתונים של היישובים שמרכיבים את הנפה. וככה במסך הבא, באמצעות שימוש ב-Stacked Bar Chart, אני יכול לראות את הנתונים של התפלגות הגילאים עבור היישובים שמרכיבים את הנפה. על מנת שנוכל לראות תצוגה של רק יישוב אחד בצורה יותר נוחה, ללא קשר ליישובים האחרים, אני יכול לצלול לתוך תצוגה של גרף עוגה שמכיל את הנתונים אך ורק באותו יישוב. בעיניי הצורה הזו של הדוח זה מדגים עקרונות בסיסיים של הצגת נתונים ברמת המקרו, תוך יכולת טובה לבצע מעין ראייה השוואתית, ואז לאחר מכן הצגה ברמת המיקרו, וזה כן מראה התגברות על קשיים ואתגרים של הצגה וויזואליזציה של נתונים בעברית ב-Power BI, מה שהכריח אותי לשנות הרבה מאוד מהנתונים הדפולטיביים שבאו עם הנתונים עצמם, והרבה מאוד פעמים גם שינוי בתצוגה בנתונים עצמם שמופיעים ברמת המודל, על מנת שהתצוגה תהיה ברורה ונוחה. אז זהו, וביי בינתיים ונשתמע.